היי, אני נטע, והיום אני הולכת להכין איתכם קינוע מושלמת. קינוע פעם הייתה נחשבת לסופר פוד, אולי היא עדיין נחשבת לסופר פוד, כי יש בה חלבון מלא, כי היא מצוינת לטבעונים שרוצים להשאיר, וצמחונים סליחה, שרוצים להשאיר את התפריט שלהם בחלבון מלא, אבל שלא מגיע מהחי. היא מעולה, מעולה, מעולה למי שיש לו צליאק ונמנע מגלוטן כי אסור לו, וגם לאלה שרוצים להימנע מגלוטן סתם כי החליטו לעשות תפריט ללא גלוטן. יש מצב שכבר אכלתם קינוע, כי בינינו מגישים את זה כמעט בכל מסעדה, כל מי שאומר שהוא אוכל אוכל בריאות, בטוח טעם פעם קינוע. כשאנחנו אוכלים את הקינוע במסעדה, היא תמיד מושלמת, היא יוצאת אחד-אחד, תפוחה, ובלי טעם לוואי מריר כזה שלפעמים מקבלים כשמכינים בבית. אתם לא מבינים כמה קל להכין אותה בבית, בלי הטעם לוואי, ומושלמת. הקטע הוא שלא כולם יודעים איך להכין אותה, אז היום אנחנו הולכים להכין אותה ממש בקלות, תוך כמה דקות, ואתם הולכים להתאהב בה. אז מה צריך כדי להכין קינוע? קינוע ומים וקצת מלח. יש כאלה שמשתמשים בעוד תבלינים, אבל אני ממש אוהבת את הקינוע שלי פשוטה, רק עם מלח, ואז היא משתלבת טוב בתבשילים ובסלטים. כל מה שצריך זה כוס קינוע על כל שתי כוסות מים. אתם יכולים להכפיל את הכמויות, להוריד אותם לחצי, נגיד חצי כוס קינוע וכוס מים, מה שאתם מעדיפים. החוק אצבע שלי כדי שהקינוע תצא טעימה ובלי טעמי לוואי, היא לשטוף את הקינוע במסננת מתחת למי ברז. אנחנו נותנים לה שטיפה כזאת של חצי דקה-דקה כדי לשטוף את מעטפת הסופונינים שגורמת לטעמים מרים. אבל רגע, קפצתי, מה זה סופונינים? סופונינים זה בעצם חומרי רעל שמגינים על גרגר הקינוע מפני מזיקים. ברגע שסיימנו לשטוף את הקינוע, אנחנו מוכנים להתחיל. ניקח את הקינוע ונשים אותה בסיר בישול, נוסיף את המים והמלח ונביא את הסיר לרתיחה. ברגע שהמים רותחים, אנחנו נכסה את הסיר וננמיך לאש נמוכה. נבשל את הקינוע ככה עוד 12 דקות, נוריד מהאש ונשאיר את המכסה על הסיר לעוד 5 דקות. ככה הנוזלים והעדים נספגים עוד קצת בתוך גרגרי הקינוע. ברגע שאנחנו מסירים את הסיר, ניקח מזלג ונערבב מעט את הקינוע, כדי שהיא תהיה תפוחה ואוורירית ולא תידבק אחת לשנייה. זהו חברים, כל כך פשוט וקל. מי היה מאמין שלהכין קינוע בבית יכול לקחת פחות מ-20 דקות, והתוצאה מושלמת. אתם יכולים להוסיף את הקינוע, כמו שאמרתי, לסלטים. יש המון מתכונים שמחכים לכם כבר בבלוג, ויש אפילו סרטונים. אתם יכולים להכין אותה בתבשילים. כל דרך שאתם אוהבים, בינינו, אני אוהבת לשחות עליה קצת לימון, להוסיף עוד טיפה מלח אם צריך, ופשוט לאכול ככה. אני מקווה שאהבתם את הסרטון, שתכינו בבית קינוע ותכתבו לי איך יצא ממש כאן למטה בתגובות. אם אתם רוצים עוד מתכונים עם קינוע או עם אורז, תכתבו לי גם. אל תשכחו ללחוץ על הכפתור האדום ממש כאן למטה ולהירשם לערוץ. אם תלחצו על הפעמון, תקבלו תזכורת כל פעם שיהיה סרטון חדש. מקווה שתחזרו בקרוב. נתראה!